ערב טוב, ברוכים הבאים. היום איתנו שרי בראל. ערב טוב, שרי. ערב טוב. שרי, את לא שומעת? כן. ערב טוב. אני שומעת, שומעת. ככה, שרי... כן. שרי מחזיקה בשני כובעים. קודם כל, היא מומחית בינלאומית לחשיבה יצירתית, פורצת דרך עם אלפי מתאמנים בארץ ובעולם בשיטה שהיא פיתחה, ולאור בעיה רפואית שהולדה אותה לפני כמה שנים, היא רצתה לעזור לעצמה והלכה ללמוד תזונה, והיום היא עוזרת לאנשים אחרים. אז אני רוצה לארח היום את שרי, שתספר לנו כמה דברים מעניינים מהראש היצירתי שלה. אז קודם כל, אנחנו נמצאים היום בתקופה מאתגרת. מה המסר שאת רוצה להגיד לחברות שלנו כאן? אז קודם כל, ערב טוב. אנחנו נפגשנו כאן לדבר על בריאות, תזונה ושמחה בעידן קורונה. אני חושבת שאותם הכללים שהיו בעבר, הם קיימים היום, רק שהיום אנחנו פשוט רואים אותם. ואני רוצה דווקא מכל הדברים שיש להגיד, על מה גורם לבריאות, לשמחה, להרזיה, כי היום אנחנו נמצאים במצב של השמנה לאומית. אני בחרתי להתחיל דווקא במושג אחד שאנשים פחות רואים אותו, פחות חושבים עליו, כמשהו כל כך חשוב ומרכזי. דווקא להתחיל בשמחה. מה הקשר בין שמחה לבין בריאות, לבין דיאטה, לבין הרזיה, תעזבו דיאטה, הרזיה, לבין ההשמנה הלאומית? זה נושא מאוד מעניין. מה בעצם ההפך של שמחה? כשאני מנסה לחשוב, אתם יכולות גם לכתוב ככה, אם מדי פעם דורית תראה דברים, היא תוכל להגיד לי. אני מסתכלת על ההפך משמחה כעל פחד, על חרדה, על מתח, על מצב שאנחנו לא נמצאים ככה במלוא כוחנו, במלוא, בתדר הגבוה שלנו. אני, כשאני מדברת על שמחה, אני לא מדברת על מין עליזות כזאת חביבה, אני מדברת על כוח. כוח ריפוי, כוח הרזיה שהוא כוח פנימי. אני מזמינה אתכן להתחבר לכוח פנימי בימים כתיקונם, אבל בימים האלה, עם מה שעובר עלינו, שזה פשוט, אני כבר לא יודעת אם לצחוק או לבכות, אז אני חושבת שעדיף לצחוק, ואפשר גם לבכות. שמחה היא ממש כוח. אתם יודעים, אחד האנשים שמאוד, אחד המנטורים, שמאוד השפיע עליי ומאוד עזר לי לרזות ולשבור מחסום שאני לא הצלחתי בשום אופן, היה אדם שחי לפני 400 שנה, הוא גדול הפוסקים, הוא גדול הרופאים נחשב, והוא הרמב״ם. הרמב״ם, יש לו פסקי הלכה שהיום המדע, הוא לא הסביר למה, הוא רק אמר מה לעשות, אבל היום המדע ממש מוכיח אותם. אחד הדברים שהוא אמר, זה שאדם לא יכול לאכול אם הוא לא נמצא במצב של שמחה. זה אחד הדברים שאני מאוד הופתעתי ששמעתי, כי איך אדם יכול להיות בשמחה? איך אדם יכול היום להיות בשמחה? כשאנשים נמצאים בבעיות כלכליות, במצב קשה, אנשים נמצאים בבית, אנשים, יש להם כל כך הרבה דברים שמטרידים אותם, איך הם יכולים לאכול בשמחה? והאמירה היא כל כך חזקה, שאם אנחנו לא שמחים, אסור לנו לאכול, ממש אסור לנו לשבת ולאכול. והתחלתי לבדוק למה, מה אומר המדע על השמחה, למה זה כל כך חשוב. ואז מצאתי שמצב נפשי ירוד, כלומר, והיעדר שמחה, גורם ממש פיזית לזרימת דם פחותה לאיברים הפנימיים, פחות דם לשרירים, פחות דם למערכת העיכול. ומה המשמעות של זה? שהעיכול פחות טוב, ספיגת המזון פחות טובה, ניקוי רעלים פחות טוב, ספיגת נוטריאנטים, שזה כל הדברים הטובים שאנחנו רוצים כדי לחזק את עצמנו ואת מערכת החיסון שלנו, הם פחות טובים. כלומר, יש לזה, לפעמים אנחנו בעצם, כשאנחנו חושבים לרזות או להיות יותר בריאים, מה הדבר הראשון שקופץ לנו בראש? לספור קלוריות. להוריד אוכל.
תראו כמה קלוריות זה דבר, זה לא שהוא לא מדד, אבל הוא מדד כל כך מצומצם בכל החשיבה שלנו, תכף טוב אנחנו נדבר על זה. כלומר, בעצם, כאשר אנחנו נמצאים בשמחה, עכשיו תשאלו אותי איך להיות בשמחה, אז בעצם אנחנו מאכלים את האוכל טוב יותר, אנחנו יכולים גם לספוג יותר טוב, גם לנקות רעלים וכו'. אז איך בעצם אנחנו יכולים להגיע לשמחה, אם אנחנו עכשיו כל כך מוטרדים? זאת אומרת, שאם הבקשה הזאת עלתה, וגם עלתה אגב, גם מעוד מקורות, גם שלמה המלך דיבר על זה, גם הרבה חכמי יהדות, דיברו על זה כבר לפני הרבה מאוד שנים, זה אומר שהם חשבו וראו שאדם יכול לשמוח. ואחד הדברים שמדברים עליהם היום, בהרבה תורות רוחניות, זה ששמחה אמיתית לא קשורה לנסיבות חיצוניות. כלומר, כאשר אדם רוצה להתחבר לשמחה, הוא צריך להתנתק מהרעשים החיצוניים, אפילו לסגור את הרעשים החיצוניים, רדיו, טלוויזיה וכו', ולהתחבר אל עצמו. ישנה תורה שמדברת על זה הרבה היום, שזה המיינדפולנס, שבעצם באה מהבודהיזם. שאנחנו אומרים, כשאנחנו אוכלים, אנחנו צריכים להתרכז רק לאכול. לא להתעסק בהרבה דברים אחרים, רק לאכול. והשמחה מסתבר היא כוח פנימי, כאשר אנחנו מסוגלים להתחבר פנימה, ולהתנתק מהרעשים החיצוניים, אנחנו מצליחים לעשות הרבה יותר דברים. אנחנו מצליחים לקחת את האחריות לידיים שלנו. אנחנו מצליחים להחזיר לעצמנו את הכוחות. היום, בעידן שלנו, שפתאום אנחנו נמצאות כאן בקבוצה של נשים מעל גיל 50. נשים מעל גיל 50, בעיניי, זה אחד הגילאים הכי יפים שיש. וחכו חכו שתגיעו לגיל 60. חכו שתגיעו לגיל 70. אני נשמעת כאילו אני מתלוצצת ואני ממש לא. אני חושבת שזה גיל שהרבה מאוד דברים, הרבה מאוד מחויבויות ירדו מאיתנו. אנחנו הגענו לחוכמה, הגענו ליכולת שלנו לעשות דברים שהשמיים הם הגבול. אני רואה נשים, הן נמצאות בשני מצבים. ואני כאן כדי לקחת נשים למצב של הבריאות, של השמחה, של החדווה, של המימוש העצמי. וזה מה שאני בעצם עושה. כאשר התחלתי להתעמק בנושא של שמחה, ולמה אנחנו רוצים, נפגשתי דווקא ברבי נחמן מברסלב, למרות שאני אדם חילוני, רציתי לראות מה המשמעות של מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. ומצאתי משהו שכל כך מתאים לימים האלה, זה כל כך, אתם יודעים מה, כשאני קראתי את זה התחלתי לדמוע. זה כל כך התחבר לכאב שקיים היום, ותשמעו מה הוא אומר, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, זה אנחנו מכירים, להתגבר ולהרחיק את העצבות והמראה השחורה בכל הכוח, הכלל שצריך להתגבר מאוד בכל הכוחות, ולהיות אך שמח תמיד. הוא גם מסביר למה, ההסבר זה מה שהפליא אותי, כי טבע האדם למשוך עצמו למראה שחורה ועצבות מחמת פגעי ומקרי הזמן, מעניין אם הוא התכוון לקורונה, וכל אדם מלא איסורים, על כן הוא צריך להכריח את עצמו בכוח, להיות גדול בשמחה תמיד. כלומר, מה שהוא בעצם אומר, ובהתחלה אני קצת התקוממתי, ואחר כך חשבתי ואמרתי, לא אכפת לי אם זה נכון או לא נכון, זה מהווה בשבילי כלי. הוא בעצם אומר, רבי נחמן מברסלב, שמראה שחורה, היא בעצם הברירת מחדל שלנו, היא יושבת לנו על האוטומט. על האוטומט, התגובה הטבעית שלנו היא עצב, והיא לא להיות בשמחה, להיות במראה שחורה, ולכן אדם צריך להתייגע על מנת לייצר לעצמו שמחה. וההתייגעות הזאת היא העבודה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים ממש להשתדל, ואיך אנחנו עושים את זה? אחד הכלים הוא למשל לחייך. אתם יודעים שיש תרגיל שאומר שאם אנחנו נשים ככה, ומחייכים בצורה מלאכותית, המוח שלנו מגיב כאילו חייכנו. המוח לא מבין, לא מבדיל בין חיוך אמיתי לחיוך מלאכותי. כך שאם אנחנו נעשה את זה, המוח שלנו יקבל את זה כאילו אנחנו באמת חייכנו וישחרר חומרים, הוא משחרר הורמונים שהם מרפאים.
השמחה היא כוח מרפא, היא כוח ריפוי. היום כשאנחנו נמצאים בזמני קורונה, על מה? וכל הדיבור שלנו היום הוא האם כן לעשות חיסון או לא לעשות חיסון, כן פייזר או מודרנה, כן ככה או לא ככה. אנחנו שכחנו בכלל שיש לאדם כוח ריפוי. הרמב״ם דיבר על זה והוא אמר, הוא אמר שאדם, הגוף, אדם יכול לרפא את עצמו לבד, הגוף שלנו יכול לרפא את עצמו, הוא רק צריך דבר אחד שאנחנו לא נפריע לו, ואם אדם יאכל כמו שצריך, יתאמן כמו שצריך, ישתה כמו שצריך, יעשה את הדברים הבסיסיים, הוא מבטיח לנו שאנחנו נהיה בריאים. אם אנחנו היום לא רק נסתכל בחרדה ונקשיב כל כך הרבה לחדשות ונחשוב מה אנחנו צריכים לעשות, אלא נעשה דברים בנוסף לזה. אם אנחנו נדאג למערכת החיסון שלנו, יש לנו מערכת חיסון טבעית, אני לא מתייחסת כרגע לחיסון חיצוני, שגם אליו אנחנו מסתבר צריכים להיות עם מערכת חיסון טובה יותר בגלל תופעות הלוואי. אדם, אחת המטרות שלי הערב במסר, הוא להחזיר לעצמנו את הכוח, להחזיר לעצמנו את החיסון הטבעי דרך שמחה, דרך אכילה, דרך תנועה, שתכף אנחנו נגיע לזה, דרך גישה, דרך הרבה כלים שאנחנו יכולים לעשות ואנחנו נדבר עליהם בהמשך. אז לפני שאנחנו נמשיך הלאה, דורית, בואי נעצים את זה קצת ונעלה את התדר. אוקיי, אחלה. אתם מוזמנים, מוזמנות. שומעים? יאללה. מה עשינו עכשיו? את יודעת, את צוחקת, דורית, את מכירה. שתדעו לך. שוגעת את על כל הראש. אני שוגעת. בכל הדברים. אבל שתדעי לך, זה בדיוק מה שצריך לעשות. את יודעת, סטיב ג'ובס, סטיב ג'ובס שהיה באמת אחד האנשים הגדולים, המצליחים, הרציניים, שעשה דברים, הוא אמר לאנשים, תשתתו, תדעו גם להשתתות, אל תיקחו את עצמכם כל כך ברצינות. הרצינות התהומית הזאת שנכנסנו אליה בימים האלה, כל האנשים מדברים רק על כמה אנשים מתו וזה, תגידו לי, לפני חצי שנה לא מתו אנשים? כאילו, מה הקטע, מה השמחה הגדולה הזאת היום? מה שעשינו עכשיו, היה דווקא משהו מאוד מאוד רציני. את יודעת, דורית, שאני נסעתי עד לונדון, ללמוד את מה שאנחנו עשינו עכשיו, לגדול המאמנים טוני רובינס. טוני רובינס אומר שאנחנו צריכים להעלות את התדר. מה שעשינו עכשיו, מי שרקדה יחד איתי, היא העלתה את התדר. כשאנחנו בתדר גבוה, אנחנו מסוגלות לעשות הרבה הרבה יותר. אנחנו יכולות לעשות הרבה יותר, וכל המסר שיש לי הערב, תאמינו לי, יש לי מסר אחד, להחזיר את הכוח לידיים שלנו, אנחנו איבדנו אותו, להחזיר את הבריאות לידיים שלנו, להחזיר את הריפוי לידיים שלנו, לחזק את מערכת החיסון שלנו בכוחות עצמנו, בלי קשר לנסיבות חיצוניות, בלי קשר לחיסונים, בלי קשר למה שאומרים לנו, אני הולכת אחרי קלה כבחמורה, לא קשור לזה, אני אומרת להחזיר את הכוח אלינו ולפעול, וזה כולל את כל הנושאים שנדבר עליהם, ואתם רוצות לדבר ורוצות לעלות. מדברים היום על אכילה רגשית ענקית. מדברים, אוקיי, שימו לב, כאשר אתן רוקדות, כל יום שעה, כל פעם שיש במשפחה שלכם שיגעון, חלק מכן נמצאות גם לבד בבית, לא בבדידות, לבד. שימו לב להבדל, זה הבדל תהומי בין שמיים וארץ, בין בריאות לחולי. עד כדי כך יש קשר בין גוף לנפש. כל פעם שאתן נמצאות בתדר נמוך, קוראים לזה מבחינה מקצועית תדר נמוך, שימו מוזיקה שאתן אוהבות. זה לא חייב להיות מוזיקה חסידית, למרות שאני רוצה להגיד לך, דורית, שאני מאוד מאוד אוהבת. זה אותי נורא משמח ומרגש, אבל אני חושבת שזה גם מתחבר אליה למשהו מאוד קדום, לילדות שלי, להורים שלי, למשפחה, לסבא שלי ולסבתא שלי. אבל כל מוזיקה שעושה טוב ולרקוד, אם אתם נמצאים בבית עם ילדים, עם אנשים מבוגרים עוד יותר טוב, אם יש לכם הורים מבוגרים, שימו אותם על זום, תקפיצו אותם, תקומו, תרקדו, זה כל כך בריא, זה גם ספורט, זה גם שמחה, זה גם ריפוי. אני התחלתי לדבר, ושתדעו, זה מחזיר לכם את הכוח,
התדר הגבוה הזה יאפשר לכם לעשות דברים יותר גדולים. את אמרת בהתחלה, ואפילו אני התכווצתי, אמרת שהייתה לי בעיה רפואית, אני בדרך כלל אומרת אתגר, כי בעיה זה לא כאילו אתגר. נכון. יש לי אתגר בריאותי ממש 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 רציני. אבל אחד הדברים שהצילו אותי, אבל ממש הצילו אותי, ואני הייתי צריכה הרבה הצלות, כי כמעט הרגו אותי כמה פעמים, לפני שנתיים עברתי ניתוח מאוד מאוד קשה, ואני נשבעתי שאני עוזרת לאנשים לא להגיע לשם, לא להגיע למקומות האלה, לא להגיע, וזה לא היה באשמתי. אני לפני כ-8 שנים הלכתי לקרדיולוג שלי, יש לי בעיה של מסתם, בגלל שבילדותי היו לי הרבה אנגינות, וזה התיישב לי על המסתם. ואמרתי לו, אתה יודע, אני כבר קשה לי ללכת, אני חושבת שהגיע זמני לניתוח. הוא אמר לי, תראי, מצבך באמת די קשה, אבל עוד לא כל כך קשה, כלומר, יש לך עוד לאן לצמוח, מה דעתך שקצת תרזי? כאילו, אני לא יודעת שאני צריכה לרזות, אבל אגב, זה נורא מעניין שאני כמה שנים אצלו, והשיח הזה לא התקיים אצלי איתנו בכלל. מעולם חוץ מאשר על תרופות, אנחנו לא מדברים על בריאות. מישהו עוד מזדהה עם זה? אני, מה זה מזדהה עם זה? כאשר אני מנסה לדבר עם רופאים על בריאות, הם אומרים לי, סליחה, יש לנו עוד לאנשים בחוץ, אולי כבר תלכי. מוכנים לדבר איתי רק על תרופות. ואמרתי, אבל אני לא מצליחה. אני כמה שנים, מאז גיל 40, אני עולה ועולה במשקל, ואני לא מצליחה לרדת. זה לא רק בקורונה קורה, אבל בקורונה אנחנו, וואלה, שחררנו את הבלמים, ביג טיים, תכף נדבר על זה, נחזור, נחזירה כל חזרה. ואמרתי, אני לא מסוגלת. ואז ממש יצאתי למסע אישי. אמרתי, אין מצב כזה, כי, תשמעו, אני, זה לא צחוק, אני עוסקת בפיתוח חשיבה יצירתית. זה אחד, זה הכובע שלי, שאחד הכובעים שאני אוהבת, וחיברתי אותו לנושא של בריאות, אבל אז עוד לא הייתי בתחום הזה. אז אני אמרתי לעצמי, זה לא יכול להיות, אני, הרי אחד הדברים שאני מלמדת אנשים, כל הזמן, אני עובדת עם ארגונים, עם מנהלים, עם אנשים פרטיים, אני אומרת להם, תפתחו עוד אפשרויות, לא יכול להיות שתהיה לכם רק אפשרות אחת, ואני תקועה באפשרות אחת, פתאום אני ממש התביישתי, באמת התביישתי, לא בצחוק, וממש יצאתי למסע, ואחד הדברים שבאמת עזרו לי, שאני גיליתי, זה שהצלחתי פתאום למצוא את הכיף, את הפן. גיליתי מה לא טוב לי. כאשר מישהו אומר לי את המילה תפריט, ואני רואה כתוב, תאכלי כף קוטג', חצי כפית אורז, ורבע זית, אני יכולה להרוג מישהו, או לטרוף אותו. אני מעדיפה לטרוף אותו. אני רוצה להגיד לאנשים שאני אדם, אבא שלי היה עליו השלום, היה צוחק עליי, שאני נולדתי רעבה. אין לי תחתית. למזל לי לא הייתי כל כך מלאה, אבל אני באופי שלי, וזה לא באופי, גם בגוף. אני לא הרגשתי שובע. והבנתי שאני לא יכולה להרשות לעצמי ללכת על דיאטה ועל תפריט. אני צריכה לעשות משהו שהוא יותר גדול מזה. ואז התחלתי באמת לחפש כל מיני דרכים. עד שדברים תפסו אותי, וקודם כל הבנתי שאין דבר כזה שנקרא דיאטה, ואין דבר כזה שנקרא תפריט, כי הם משמינים. למה הם משמינים? כי המון אנשים עכשיו שואלים אותי, מה התפריט? מה התפריט? אני אומרת להם, תקשיבו, תפריט זה דבר משמין, כי למה? כולם רוצים לעשות אותו מהר מהר, לגמור כבר את התפריט כדי להתחיל לאכול. מה שאני צריכה, זה המילה הרגילה והפשוטה והבנלית, שגם אותי מעצבנת, שקוראים לה אורח חיים. אני צריכה למצוא תזונה שהיא טובה לי, שהיא טעימה לי, שהיא משמחת אותי, שכיף לי לאכול אותה, ואז אני לא צריכה להשקיע מאמץ. אם אני לא צריכה להשקיע מאמץ, אז זה זורם לי, אני עושה את זה בקלות. והתחלתי דווקא ממשהו שלא התכוונתי אליו בכלל. פשוט הלכתי למנטורית שככה היא אמרה, אני הולכת על רואו פוד. לא התכוונתי, רואו פוד הכוונה היא לאכול רק אוכל טבעי. אחד הדברים שאני רוצה להגיד, שאין דבר כזה שנקרא דיאטות, אלא יש שיטות תזונה. שיטות תזונה מתאימות למצבים, למטרות ולאנשים. כלומר, אם נניח אני נמצאת במצב רעיל, ואני רוצה להוריד במשקל, ואני רוצה להוריד רעלים, ואני רוצה, אז מאוד מאוד מתאים לאכול באמת אוכל יותר חי, לאכול יותר פירות, יותר ירקות, יותר אוכל טבעי.
אם אדם רוצה, יש לו סוכרת, מתאים לו דבר X, אם אדם למשל הוא קרניבור ולא יכול משהו אחר, יש גם תפריטים כמו תפריט קטוגני או תפריט פלאו שמתאים לאנשים האלה. התפריטים האלה הם גם, חלק מהם הם ממש תפריטים שפותחו כתרופה, כריפוי. זה לא אני עושה את הדיאטה הזאת, לא, זה לא מתאים לכל אחד. למשל, אנשים עם בעיות במעי, עם מעי רגיש, עם קרון, עם קוליטיס, לא מתאים להם לעשות דיאטה, לעשות תפריט של פירות וירקות ורוב ולא מבושל. אנשים עם אנרגיה נמוכה צריכים גם אוכל, מאוכל מבושל, כי אוכל מבושל נותן יותר אנרגיה. כלומר, האוכל צריך להיות מותאם לאדם. לי, אני התחלתי, ואני זוכרת שהיינו צריכים בהתחלה לצלם, ואני כל פעם הייתי מצלמת אותי עם קפה, כי לא יכולתי להיגמל מהקפה, עד שכל כך התאהבתי באוכל הזה, בפירות, להתחיל את הבוקר עם פירות, לפעמים עם שייק, בהתחלה הייתי גם שותה יותר שייקים, וזה חיבר אותי, להתחיל בוקר עם פירות, אחר כך להמשיך ירקות ועוד דברים טבעיים, ומרק ירקות, שלפעמים, למרות שזה, כי לא הייתי 100% raw food, כלומר אוכל רק נע, אוכל טרי, והרגשתי פתאום שאני מתחברת, זה טעים לי, זה נעים לי, והדמיון שלי התחיל לפעול, ואז מה אני עושה? כשאני אומרת, אין דבר כזה שזה לא יהיה לי טעים, ממש התחלתי ללכת לשפים, וללמוד להכין אוכל טעים, התחלתי ללמוד ולהתמחות, לעשות מתוקים, מושחתים בריאים, ככה אני קוראת לזה, ואם אני יש לי מתוקים, ואני לא צריכה להימנע ממתוקים, אלא להפך, מאז שהתחלתי לעבור תהליך של בריאות והרזיה, התחלתי לאכול יותר מתוקים, כי קודם, כמה שאני אמרתי מקודם, וקצת ירדתי על עצמי שאני, אין לי תחתית, ואני אכלתי הרבה, ויש לי תיאבון וכולי, אני לא הצלחתי, לא אכלתי כל כך הרבה מתוקים, כי אני, בכל זאת יש לי גבולות, אני לא יכולתי, ופתאום מצאתי, איך אני יכולה להכין לי שוקולדים, ועוגות גורמה, אבל גורמה, ומה שיפה בזה שזה לא פשרה, כי זה הדבר האמיתי. עכשיו, ואז אנשים באים אליי ואומרים לי, תגידי לי, את לא מתגעגעת? לא חסר לך? את לא רוצה לפנק את עצמך מדי פעם? לא מגיע לנפש שלך? ופתאום אני הבנתי שהנפש שלי לא צריכה קמח. קמח ומים, אתם יודעים מה זה קמח ומים? זה דבק. היא לא צריכה קמח, היא לא חייבת סוכר. אם אני אוכלת תמרים, תמרים הם יותר מתוקים מסוכר. וכל כך טעים ודברים, אני יכולה לעשות דברים שהם כל כך טעימים שאני לא צריכה. והתחלתי לצאת מהבית, אפילו ללכת, נניח יום אחד בעלי, היה לו איזה אירוע בעבודה של, הם נסו לבית מלון, עם שלוש ארוחות וכולי, הגעתי לשם, כולם צחקו עליי, שאני לא אחזיק מעמד. אבל הם לא ידעו שאני הגעתי, עם מקרר פרטים שלי, שהבאתי עוגות ושוקולדים וממתקים ואוכל, כדי שאני לא אתפתה. כלומר, היו לי גם אסטרטגיות וגם אוכל טעים. אחד הדברים שאני אומרת לאנשים, קחו את מה שטוב לכם ותלמדו לעשות אותו טעים. אני, כיוון שאני עוסקת בחשיבה יצירתית, והמטבח הוא אגב אחד המקומות הכי יצירתיים. אומרים שאנשים שהם יצירתיים במטבח הם ממש חימאים. כי להיות יצירתי במטבח זה לקחת כל מיני חומרים ולייצר, לדעת, לייצר את החיבור המתאים ולהכין אוכל טוב, אוכל טעים, אוכל שמשמח אותנו. המון המון אנשים יושבים עכשיו בבית בזמן הקורונה. אחד הדברים שאני ממש מזמינה אתכם לעשות זה לאהוב את עצמכם. אתם יושבים, תאכלו, אל תהיו בדיאטה, חס וחלילה. אל תאכלו קוטג' רבע זית וחצי כפית אורז, זה יכול ממש לדכא אתכם. תשבו, תמציאו לכם אוכל טעים, תלמדו מתכונים טעימים, תלמדו להכין אוכל טוב. תאכלו רק גורמה. אל תאכלו ג'אנק. אל תאכלו ג'אנק. ג'אנק הוא לא טעים. תחשבו על צ'יפס. שניצל, ואני חושבת על כל הארוחות האלה שלפעמים הייתי הולכת במסעדות, שניצל, צ'יפס, לפה וכולי, והייתי נורא מבסוטית, אבל הייתי יוצאת מפוצצת.
ומרגישה רע ומנופחת, לעומת אוכל שהוא יותר קליל, יותר פשוט. אחד הדברים שנורא חשוב לשים לב זה להוסיף, זה אוכל שיש בו נוזלים, אוכל שיש בו מים, שאין בו למשל בשניצל, צ'יפס, לפה וכולי, זה אוכל יפש. ואז אתם גם כל הזמן רוצים לשתות, ואז אתם גם מזמינים קולה, או קינלי, או ספרייט, או משקאות ממותקים, כדי שחס וחלילה לא יחסר לכם סוכר. אבל כאשר אנחנו אוכלים אוכל שיש בו מים, למשל סלט, ותבשילים, כל מיני תבשילים טעימים, מרקים, מרקים, עכשיו עונת החורף, תעשו סיר של מרק, תאכלו שתי צלחות מרק. אוכל שיש בו נוזלים, הוא אוכל שמתעכל יותר טוב, הוא אוכל שהוא פחות משמין. כי נוזלים בתוך אוכל הם פחות משמינים, זה לא רק קלוריות, אלא איך האוכל נספג ואיך האוכל מתעכל. אוכל שיש בו נוזלים, אוכל שיש בו סיבים, הוא אוכל פחות משמין. גם אם יש בו אותו מספר קלוריות כמו במזון אחר. כי הקלוריות לא משקפות את הדברים האלה, הן לא משקפות את המידע הזה, הן לא משקפות כמה אנרגיה אנחנו משקיעים לעכל את האוכל. הרבה דברים הם לא, כך שספירת קלוריות, היום זה כבר קצת פסה, ואנחנו תכף נדבר על זה, כשנדבר על להחליף את הפוקוס שלנו, אבל אני דיברתי על שמחה, אז כשאנשים שואלים אותי, אומרים לי כל הזמן, כל הכבוד לך שרי, איך את מחזיקה מעמד כמה שנים? כי אני רוצה להגיד לכם שלעשות, לרזות לשנה, שנתיים, ואחר כך להשמין, אל תתחילו. אל תתחילו, זה לא בריא, זה לא טוב, הגוף מתנקם בנו, מסתבר שבגוף יש הורמונים, שאם אנחנו רזינו, והם רואים שלא עשינו את זה בצורה איטית ומדורגת וכולי, הם מנסים להשמין אותנו בחזרה. זה סיפור גדול, הגוף הוא לא רע, הוא פשוט מבין דברים לא נכון. ואנחנו עובדים עליו, אנחנו עושים דברים לא נכונים, אנחנו עושים יו-יו וכל הזמן מבלבלים אותו. הגוף יודע שכשאין מה לאכול יש רעב בעולם. הוא לא מבין כל כך דברים אחרים. אחד הדברים שגיליתי, למה היה לי קל, אם אנחנו נמצאים בפרק של השמחה, גיליתי שיש מחקרים, למשל היה מחקר, יש כמה מחקרים. אחד מהם היה מחקר באוסטרליה בשנת 2016, שממש במשך כמה שנים, נתנו למעל 12 אלף גברים ונשים, לאכול כמה פרמטרים, בדקו כמה פרמטרים לאושר. אין לי מושג, לא אכנס כרגע לפרטים, בדיוק איך הם מדדו את זה, מי שרוצה ייכנס למחקר, אבל הם גילו שפירות וירקות מעלים את רמת האושר, ואת מדד שביעות הרצון של אנשים. כלומר, לאוכל הזה שנקרא של פירות וירקות, יש ממש ערך רגשי, ערך בריאותי, ואני חושבת שכשאני התחלתי את המסע והתחלתי אותו עם הרבה פירות וירקות, אני ממש הרגשתי את זה. אני ממש הרגשתי שאני שמחה. ואני זוכרת שיום אחד נסעתי לגיאורגיה, ואכלתי במלון, ובגיאורגיה יש את העגבניות הכי טעימות. ואני זוכרת שמנהל המלון נורא פינק אותנו, והוא נתן לנו, הוא ראה שאני כזאת שרוצה אוכל בריא וכו', הוא הכין ביצים קשות, עגבניות וגבינה, והגבינה שם היא טובה, אני בדרך כלל אוכלת פחות גבינות. ואכלתי שזו הייתה ארוחה, אני חושבת שזאת ארוחה טובה לכל הדעות, הרגשתי כובד פעם ראשונה אחרי הרבה זמן, שאכלתי יותר ארוחה. יש משהו כליל, עכשיו זה לא אומר שזה לא טוב, אני רק אומרת שבכלל אחד הדברים שמדברים בזמן קורונה, להוסיף לנו הרבה הרבה ירקות, מגוון של ירקות, המושג הוא נוגדי חמצון, נוגדי חמצון ממש, מוסיף לבריאות, מחזק את מערכת החיסון שלנו, ומוסיף לנו ויטמינים, מינרלים, ואת כל מה שאנחנו צריכים. ולכן, כל ארוחה, אם אתם רוצים לשאול אותי, מה אני רוצה להתחיל דווקא במה להוסיף, לא במה להוריד. בכל ארוחה תוסיפו סלט. סלט עם לפחות, בכלל לפחות 10 סוגים של ירקות. אם לא 12, תקנו ממש, תשימו לב, תלכו ותקנו. לפני שבוע הלכתי לקניות, ידענו, לא לפני שבוע, לפני הסגר שהיה, מתי זה היה, אני כבר לא זוכרת, שבוע וחצי, אני כבר לא זוכרת כמה אנחנו בסגר. אני קניתי כמה ארגזים, הלכתי למרכז חקלאי, קניתי כמה ארגזים, אנשים הסתכלו עליי כאילו השתגעתי.
ואני אוכלת גם עוד דברים, אני לא אוכלת רק, אבל אני רציתי שיהיה לי בבית שפע. כשיש שפע, אז את מוציאה, יש לך קרובית, את מוציאה קרובית, את מבשלת קרובית, את מבשלת ברוקולי. ברוקולי הוא ממש תרופה. הוא אגב תרופה ומניעה לסרטן. ברוקולי הוא אחד הירקות הכי בריאים. ירקות שיש בהם נוגדי חמצון, ירקות כהים. כהים, יש בהם נוגדי חמצון בפירות. הפירות הכי הכי בריאים, שאפילו סוכרתיים, יכולים ליהנות מהם, הם פירות היער. פירות היער יש בהם הכי הרבה נוגדי חמצון, והם גם מאוד כהים. תחשבו על לוחמניות, עכשיו יש לוחמניות, רק המחיר שלה בשמיים, אבל יש עכשיו לוחמניות, פטל, אפשר לאכול טרי, אפשר לאכול קפוא. בכלל, זה בכלל, אני קוראת לזה פאסט פוד. מה אני קניתי? אנשים הלכו וקנו ספגטי, מקרוני, קנו בשביל מה אני הלכתי לקנות? אני הלכתי לקנות ירקות קפואים. כשיש ירקות קפואים אני יכולה להוציא, ותוך כמה דקות יש לי ארוחה. בצ'יק צ'ק. תהיו יצירתיים, תלמדו לשחק עם האוכל, לפסל איתו, לעשות איתו, זה ממש כיף. זהו, זה מה שרציתי להגיד על השמחה, וששמחה, שוב, בלי קשר לנסיבות חיצוניות. אנחנו נתקדם? כן, בהחלט. ואני עוברת לנושא הבא. הנושא הבא הוא נושא של פוקוס. אני רוצה שאנשים יעשו שינוי. איזה שינוי? אנחנו כבר התחלתי, אני רמזתי אגב על כל מה שאני הולכת להגיד, עשיתי פרומוים. אחד הדברים שטוני רובינס, שדיברנו עליו מקודם, גדול המאמנים, שנסעתי לו עד לונדון, וכל הזמן רקדנו וקפצנו, כי הוא אמר, כשאנחנו קופצים ורוקדים, התדר שלנו גבוה, ואז אנחנו מסוגלים לעשות יותר דברים. והאנרגיות שלנו, תשימו לב, לא צריך תפריט, צריך אנרגיות. צריך להחזיר לנו את האנרגיות. כשיש לנו אנרגיות גבוהות, אנחנו נעשה כל מה שצריך ובהנאה. אז לכן אני, ואחד הדברים שהוא אמר, מה שנשים בפוקוס שלנו, אליו זורמת האנרגיה, ושם נוצרות התוצאות. שם אנחנו חיים, שם המציאות שלנו. אם אני רוצה עכשיו באמת הרבה אנשים, ולא באשמתכם, אל תאשימו את עצמכם, הרבה אנשים מאוד מאוד עלו במשקל, הרבה אנשים מרגישים פחות טוב, יש אנשים שירדו קצת בפעילות הגופנית, לא מתם יש אגב אנשים שעלו, אבל אני מדברת על הרבה מאוד, אני שומעת מכל עבר, בטח גם הדורית שאת מתעסקת, נכון? אנשים לא מפסיקים לדבר על זה, אז קודם כל, אני רוצה לחבק אתכם, תחבקו את עצמכם, קודם כל תאהבו את עצמכם. אנחנו נמצאים במצב מטורף. זה לא אומר שאנחנו נהיה בהפקרות, אוקיי? אבל עד עכשיו שתקתי, עד עכשיו נתתי לכם. עכשיו אנחנו כאן, דורית ואני, ובאנו באמת להרים. אז קודם כל, אל תחסו על עצמכם. זה בסדר גמור, אני חושבת שאנחנו פשוט גיבורים. מגיע לנו לקבל צלש. לא מגיע לנו שום דבר אחר חוץ מצלש. זה קודם כל. ואם בפוקוס שלנו יהיה שאני בסדר, או תחשבו שבפוקוס שלנו יהיה אני לא בסדר, אני אכלתי, אני לא בסדר, אני לא טובה, אני לא זה, לא, לא, מה תשיג, מה נשיג מזה? נגיד שאנחנו לא בסדר, נדבר על זה שאנחנו לא בסדר, נלקה את עצמנו, נגיד שאנחנו לא שווים, שאנחנו סמרטוטים, אז אם אנחנו סמרטוטים, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אותו דבר אגב, שאנשים נמצאים בבית עם בני זוג שלכם ועם הילדים שלכם, אם אתם כל הזמן באים בטענות אחד לשני, אומרים, הוא לא כלום, הוא לא מסכים לשום דבר שאני רוצה לעשות, הוא. במקום שתגידו, הוא נסיך, הוא נהדר, הוא נסיך, צריך להכין לו אוכל של נסיך. הוא, היא נסיכה, היא. ואז אתה, אם יש לך אישה נסיכה, מה זה הופך אותך? נסיך או למלך? אם יש לך בעל מלך, נסיך, מה זה הופך אותך? אם הילדים שלכם מקסימים. השבוע דיברתי עם אישה, שבאמת אחד הדברים אנחנו יודעים, באמת הקשים זה ילדים שנמצאים בבית, יש הרבה מאוד קשיים, וזה התפקיד שלנו במיוחד של אנשים, להרים את התדר של המשפחה שלנו. אני אמרתי לה, בשום אופן את לא מדברת, כי עם הפרעות אכילה, עם אכילה, את לא מדברת על האכילה שלו, את אוספת את המשפחה, ואת קודם כל אומרת להם תודה, כי היא התחילה לספר לי כמה הם לא בסדר, ופתאום אמרתי לה, תראי כמה הם בסדר. תראי כמה הם מקסימים, כמה הם בסדר. אתם חיים, אתם מסתדרים, אתם נמצאים בבית בתקופה לא רגילה. קודם כל תגידי למשפחתי היקרה, תודה רבה לכם שאתם איתי, שאתם יושבים איתי, שאנחנו ביחד, שאנחנו תומכים אחד בשני, אנחנו נמצאים אחד בשביל השני.
יש כמה דברים, הסגר ממשיך, ויש כמה דברים שאבא ואני או אני רוצים לדבר איתכם. ואז תגידי את הדברים, ותדברי על זה כעל ערכים. תדברי על זה כעל ערבות הדדית. אני לא חושבת שאחד מבני המשפחה צריך ליפול עליו כל העול של הבישול. הוא צריך ליפול עליו כל העול, אני חושבת שצריך להתחלק בזה. ולהפך, צריך להגיד, בואו תעשו אתם את הממתקים. כי אנחנו לא נקנה כל הזמן, אנחנו לא נאכל כל הזמן ג'אנק. אנחנו מחליטים על ערכים בבית ומחליטים על עיקרון שכולנו לא אוכלים ג'אנק. זה לא יורדים על מישהו ספציפי. גם אם אתם אוכלים כמו אפרוח והוא אוכל ככה, אז אתם רואים כולנו. אתם כולכם ביחד. אנחנו כולנו, אנחנו נתחיל לעשות ארוחות שאנחנו יותר נבשל, אנחנו עושים פחות טקי, וואי, פחות זה פחות. למרות שאנחנו דואגים לפרנסה, אולי מדי פעם מזמינים, אבל מזמינים דברים טובים. אנחנו עושים לנו פאסט פוד בבית, אנחנו עושים את הדברים, אנחנו מתחלקים כל פעם. מישהו אחר עושה, ואם מישהו לא עושה, אז הוא יהיה סושף, הוא קצת יקלף, הוא יעשה וכו', ונעשה בזוגות, נעשה ביחד. אני מאוד מאוד ממליצה לאנשים לעשות את זה, ומה שבפוקוס אליו זורם את האנרגיה, ושם נוצרות התוצאות, ושם נוצרת המציאות. תבואו למשפחה, תבקשו ערבות הדדית, תבקשו להיות ביחד, תבקשו לעשות ביחד, למשל, עכשיו זה לא חייב להיות בבישול, הרבה ילדים עושים ספורט, הם ספורטאים, שהם יעשו, יקחו, שילד ייקח על עצמו את הספורט בבית. תכף אנחנו נדבר על מה צריך לעשות בספורט, ואתם תגידו להם, היינו בהרצאה, שמענו, אנחנו לא כל כך יודעים לבד, אולי תבדקו לנו באינטרנט, אולי תעזרו לנו, אולי תעשו, תצאו ביחד, תעשו ביחד. אני רוצה שתשימו בפוקוס, אחד השינויים הכי גדולים שהקורונה הביאה אלינו, זה אנחנו לא מדברים על דיאטה, אלא אנחנו מדברים על בריאות. לא מחר דיאטה, כי לא תהיה, אלא עכשיו בריאות, זורקים את הדיאטה לפח. הרזיה והשמנה הם לא עניין קוסמטי, הם לא עניין של תביאו לי תפריט, אני אעשה תפריט מה שמאה עוד מאה אנשים עושים, עניין בריאותי, אנחנו עולים במשקל במיוחד בגיל 50. זה אגב אחד הדברים שקצת הסתרתי כשאמרתי שזה גיל נהדר, אוקיי, זה גיל נהדר, אבל זה גיל גם שאתם נמצאות על פרשת דרכים, אנחנו, לא אתם, אנחנו. על פרשת דרכים, לחולי או לבריאות. יש נשים שעד גיל 80, 90, 100, יש אזורים כחולים שאנשים עד גיל 120, 130, חיים בבריאות, בבריאות מלאה, והם נהנים. להתבגר זה כיף, זה פשוט כיף. אני רואה את דורית, אני רואה חברות שלי, אני רואה אנשים בשיא כוחן, בשיא הפעילות שלהם, בין אם הן עובדות, בין אם הן מקימות עסקים, בין אם הן מקימות מיזמים, בין אם הן יצאו לפנסיה והן עושות, הן פשוט עפות על החיים. אפשר לעוף על החיים גם דרך יזמות, גם דרך עבודה וגם דרך לחיות את החיים שאני רציתי. אני חושבת שהקורונה זה זמן, אגב, להגשים משאלות. תקדישו את האנרגיה להגשים משאלות. אחד הדברים שיש לנו זמן אליו ופניות אליו, זה הבריאות שלנו. אתם לא עושות דיאטה, אתם בודקות, השמנה היא השמנה הורמונלית, במיוחד בגיל שלנו. אי אפשר לרזות במשקל או לרזות לאורך זמן, לא מעניין אותי ירידה במשקל, אל תדברו איתי על זה. אותי מעניין רק לאורך זמן, למרחקים ארוכים, כל החיים בעצם. כי אחרת חבל על הזמן, חבל על הבריאות. לכן, אם אתם תתרכזו בדיאטה, מה אתם תחשבו? מה התפריט? נכון? מה עוד? מה הקלוריות? מה את צריכה לאכול, מה אני לא צריכה לאכול, ואוף, מתי זה ייגמר, כמעט אמרתי זה מילה לא יפה זה, מתי זה ייגמר, מתי אני כבר יכולה להתחיל לאכול כמו שצריך. עכשיו אם תיסו לחול, תגידו, עכשיו אני בחול, כשפתחו השמיים, לא מגיע לי, מה בחול ותאכלו כמו כאילו אין מחר, ואם יש יום הולדת, טוב, עכשיו זה יום הולדת, בואו אני לא צריך להגזים, ואם זה, כי אין לך, לא שיניתם בעצם שום דבר, אבל אם אתם מדברים על בריאות, ואתם, ובריאות ושמחה, אמרנו, אנחנו קושרים את זה ביחד. אז קודם כל אתם אוכלים תפריט שכיף לכם, אתם אוכלים תפריט שמתאים לכם, גם מבחינה תזונתית, וגם מבחינה אישיותית, וגם מבחינת מה שכיף לכם. זה נכון שלפעמים צריך לוותר, זה נכון שלפעמים כשאני עושה קרפים של כוסמת, או קרפים של קינוע, ואני אומרת, איזה טעים, כמה זה טעים, איזה כיף. אני יודעת שלפעמים בלינצ'ס מכמח לבן, אולי קצת יותר טעים, קצת. או כשאני אוכלת לחם אחר, אני יודעת שאולי חלה מתוקה, אולי, אבל זה לא תמיד עומד בהשוואה. אם יודעים לעשות את זה טעים, ולעשות את זה באמת, באופן שיהיה לנו טעים, זה טעים, לא צריך תחליפים. אני לא צריכה לנסוע לחול ולהשתולל,
אני יכולה לשלוט על עצמי, כי אני קובעת לי כללים, כי זה ברור לי שאם אני אסע ל... ל, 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 ל למשל, לאיטליה, אני אקנה פיצה. אבל מה אני למדתי? שאם אני אוכלת פחמימות, אני אוכלת אותם עם הרבה הרבה ירקות. כי הירקות מעיטים את עליית הסוכר. אז אני אוכל פיצה, אני לא צריכה לאכול יותר מדי, ולמזלנו באיטליה פיצה הרבה יותר דקה. אני רואה אנשים כאלה רזות אוכלות פיצה שלמה. אני אקח חתיכה קטנה, זה בכלל לא דומה לפיצה בארץ, ואני אוכל אותה עם סלט גדול. כלומר, אני לא אבטר. אני נסעתי לגיאורגיה, לקחתי חצ'פורי. אין מצב שאני אסע לגיאורגיה ולא אתאם חצ'פורי, או חינקלי, שזה בעצם בלינצ'ס, או לא, לא בלינצ'ס, איך קוראים לזה? זה קרפלח. אבל קרפלח הוא, זה גיאורגי. אבל אני אוכל במידה, אני אוכל בכמות, אני אסתכל על זה אחרת. כי אם יש למישהו סוכרת, הסוכרת לא לוקחת חופש. ואם מישהו ירזה ואחר כך להתחיל עוד פעם מההתחלה, כי אנחנו לא רוצים להיות יו-יו, אז אנחנו פשוט לומדים לחשוב אחרת, לומדים לאכול אחרת, לומדים לשמוח אחרת. מה הכוונה לומדים אחרת? למשל, אני בחיים לא אסע יותר למלון הכל כלול. אני כבר מדבר, אני מדברת על דברים שהם שייכים להיסטוריה. אני מקווה שהם לא יקרחו. שכחנו מה זה. שכחנו מה זה. בחיים אתם לא תראו אותי במלון הכל כלול, כי מבחינתי, אני לא נכנה, לא, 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 בפני עיוור לא תשים מכשול. אני, שאני לא יודעת שובע ויש כל כך הרבה אוכל וקשה לי, אני לא, היום כבר אגב הרבה, הרבה, הרבה פחות, הרבה. בכלל אני באמת שיניתי אופי. שיניתי את הרעב, כי כשאוכלים אחרת גם, אתה לא רואה פיזית, כי יורד לך מעגל הקליקמיה, אתה יורד, אתה מוריד את הסוכר, את מדדי הסוכר, אתם מורידים, אז אנחנו כבר פחות רעבים. אפשר להגיד אפילו שאנחנו לא רעבים, אנחנו סבעים, פתאום לומדים. זה דבר שלוקח לי 8 שנים ללמוד, ואני עדיין לומדת אותו. זה נורא מצחיק, אני לא מאמינה לי. כל פעם שאני מלמדת את זה, אני באים אליי אנשים, אני יושבת עם קבוצות, אני מספרת להם את זה, ואז אמרתי, לא נעים לי להגיד לכם, אני לא מאמינה בזה. אני לא מאמינה שרק כאשר אני אוכלת רבע מהכמות שהייתי אוכלת, אני שבעה. כשאני אוכלת יותר, אני פחות שבעה. ולפעמים, כשאני אוכלת אפילו שמינית, אני שבעה בלית ברירה, כי אני בהיסטריה שאין. כלומר, הגוף שלנו לומד, אנחנו לומדים. המוח זה הכל במוח, ואפשר לסלול נתיבים חדשים במוח וללמוד. אז אם אני מתייחסת לזה כאל עכשיו בריאות, אני לא אשאל מה אני אעשה כדי לרזות וכמה קלוריות, אלא אני אשאל מה בריא לי. זה סיפור אחר. פה זה סיפור אחר. כשאני שואלת מה בריא לי, ואני באה לאכול, אני הולכת לסופר. זה פשוט ללכת איתי לסופר, זה מצחיק, אני מסתכלת על העגלות, זה כל כך מצחיק לעשות השוואות, לפעמים אנשים באמת מסתכלים על העגלה שלהם ועל העגלה שלי, ואפילו לפעמים קצת לא נעים להם, אני רואה שהם מתרחקים. זה מתחיל בסופר, אתה הולכים לסופר, איזה בחירות אנחנו בוחרים. אם אני שואלת מה, כמה קלוריות, אני מתחילה לבדוק קלוריות. אם אני שואלת מה בריא לי, חצי סופר לא בריא לי. אני לא נכנסת לאזורים האלה בכלל. לא נכנסת להכל כלול, לא נכנסת לזה. אני הולכת ל-Airbnb, אני הולכת, אני קונה לי פירות יער בחול. קונה לי דברים נהדרים, אני עושה ארוחת בוקר, אני מפנק את עצמי. אני בדרך כלל לא אוכלת הרבה יוגורט בחול, אני קונה יוגורט טעים. אני מפנקת את עצמי עם פירות יער או עם פטריות וביצים טובות. אני ממש מפנקת את עצמי, אני לא מסכנה, אני אדם שאוכל, אבל דברים שהם סבירים. אני הולכת לסופר, אני לא קונה את מה שלא טוב לי. אנחנו תכף נדבר על כמה עקרונות תזונה, אנחנו נראה, מה שאני מתמקדת, כשאני אומרת לכם היום, כשאתם יושבים בבית, תשאלו מה בריא לי, מה בריא לי, האם יש לי סוכרת או טרום סוכרת, תפתחו, תיכנסו לתיקים הרפואיים שלכם, ותסתכלו האם אתם קרובים, קרובים לזה שהרופא אומר לכם הכל בסדר, אבל אתם כבר למעלה, תסתכלו על הגרפים שלכם, אם אתם קרובים לסוכרת, אם יש לכם לחץ דם, אם יש לכם קולסטרול גבוה, שקולסטרול הוא לא הבעיה, קולסטרול מחומצן, וקולסטרול מחומצן עם סוכרת, הילכו שניים יחדיו בלתי אם רוצים לעשות לנו את כיף לב. לחץ דם, לחץ דם, בשביל מה צריך לחץ דם? דורית ואני, דורית ואני מדברות הרבה על נשימה, לנשום, לרפא,
לרפא בלי תרופות. אנשים חושבים שהם לוקחים תרופות שזה סוכריות. לא בכדי נאמר יהיו מזונותיך תרופותיך, אחרת יהיו תרופותיך מזונותיך. היום אנחנו רואים את זה. למה יש אנשים שנדבקים בקורונה ויש אנשים שלא נדבקים בקורונה? כי יש אנשים שיותר בפוקוס שלהם זה בריאות, ויש אנשים שאומרים יאללה, מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, בטח בגיל 50, הם טוב, כולם לוקחים תרופות ללחץ דם, סיפור. פתאום שהתחלתי להיכנס לנושא של לחץ דם וסוכרת, ופתאום התחלתי לשמוע שהמון אנשים לוקחים תרופות. ואני אומרת להם, תגידו לי, אתם השתגעתם? אתם השתגעתם? כולה אתם צריכים להוריד 10 קילו. זה לא כל כך פשוט, אבל אתם לוקחים תרופות. אני כמובן, כמובן, כמובן לא אומרת להפסיק לקחת תרופות בלי אישור רופא. אני אומרת להחזיר לעצמנו את הבריאות כדי שהרופא יוריד לכם את התרופות. כי ברגע שאתם מחזירים לעצמכם את הבריאות, הרופא מוריד לנו את התרופות. אנשים היום עם עודף משקל הם בסכנה גדולה יותר לקורונה. תשימו לב שמי גם, הרבה פעמים שאומרים, אני לא רוצה להגיד שמות, כי חלק מהאנשים המפורסמים שהם עם עודף משקל, הם אלה שהם אומרים הם במצב קשה וכו' וכו'. אז כאילו לא ידענו את זה עד תקופת הקורונה, אנחנו לא יודעים שאנשים עם עודף משקל, זה מחלה. איגוד הבריאות העולמי, אני חושבת שב-2015 הוא כבר הכריז על השמנת יתר כעל מגפה. בדרך כלל לא זוכרת שנים, אני מקווה שאני לא טועה, ואם כן אז מה, זה היה ב-2016, מה זה חשוב? העיקר שהוא הכריז על זה כעל מגפה. לחץ דם, מי מסתובב עם לחץ דם? להסתובב עם לחץ דם זה כמו להסתובב עם פצצה, פצצה מתקתקת. מי מסתובב עם סוכרת? אנשים אלופים. אנשים שרוצים להיות מספר אחת בכל דבר, מי מספר אחת? מספר אחת בהתקפי לב, מספר אחת בדיאליזות, מספר אחת בעיוורון, מספר אחת בקטיעות רגליים. אתם רוצים שאני אמשיך? לא בא לי. כוח גברה? לא. והיופי הוא שאני לא קוראת להם מחלות. את יודעת מה יש לי כאן? הם פעמון עזרה. הם קריאת השכמה. הם קריאה קומו ותתעוררו. מהי הקורונה אם לא קריאת השכמה? קומו ותתעוררו. קומו, תטפלו בעצמכם. תעלו את התדר שלכם. תעלו את האנרגיה. אנרגיה, הבריאות שלנו תלויה באנרגיה. תחליפו את הפוקוס מדיאטה לבריאות. ברגע שתהיו בריאים, ברגע שתנקו רעלים מהגוף, המשקל ירד. אתם לא צריכים להתאמץ. הגוף עושה איתכם הסכם. זה אגב מה שהגוף שלי עשה לי. אני הפסקתי להסתכל על המשקל, והתחלתי להסתכל על הבריאות. אני התחלתי להתאמץ בצעדים. מה אני עושה? ואני פיתחתי צעדים, אני מקווה שהרמב״ם לא יבוא יום אחד ויתבע אותי, כי אני אמרתי לכם, המנטור שהכי השפיע עליי, הוא פשוט מרגש אותי, אני כל כך הייתי רוצה להכיר אותו, כי הוא רופא ואיש רוח ואיש חכם. כשאני קראתי מה שהוא אמר על הרופאים, אני התחלתי לבכות, כי אני עברתי כל כך הרבה דברים עם רפואה. הרמב״ם אומר, אתם תרפו את עצמכם. כשאני באה לרופאים היום והם אומרים לי, מדברים איתי רק על תרופות. את יודעת שהרופא שטיפל בדורית, שהוא ראה שאני יורדת במשקל, הוא אמר לי, איזה שטויות, תעזבי, את לא תצליחי. הוא אפילו לא עודד אותי לזה. ואני הצלחתי, אני 8 שנים הייתי אצלו, וזה אחד הרופאים הבכירים בארץ. כמה שנים אני הולכת אליו, וכל פעם בשחצנות אומר לי, למה את שואלת אותי מה אני יכול עוד לעשות למען איך כשיושבים לי אנשים בחוץ? אמרתי לך איזה תרופות לקחת. אני לקחתי את הבריאות שלי לידיים שלי, הורדתי במשקל, אבל לא הורדתי במשקל בדיאטה, הורדתי במשקל עם פוקוס של בריאות. ואז באורח כמעט נס, התחלתי להרגיש יותר טוב. עם מצב לבבי שנחשב להגדרה של קשה מאוד, הלכתי לרקוד זובה. כוחות הנפש שלי, שאני צמחתי לעצמי, הצליחו לגרום לי לא להרגיש חולה, אלא להרגיש בריאה. אני בכלל אף פעם לא מרגישה חולה. אם מישהו קורא לי חולה, הלך עליו, איזה רופא. שעה התווכחתי באותו פרופסור, הוא אמר לי, את חולה? אמרתי לו, סליחה, פרופסור, אני בריאה. לא, את חולה, לא אני בריאה, לא את חולה, לא אני בריאה. עד שהוא פתאום מבין שהוא המבוגר אחרי, אני אמרתי, אני לא מפסיקה. עד שהוא לא מפסיק, אני לא מפסיקה. ואז אמרתי, תגיד לי, פרופסור, אתה חושב שאני לא יודעת מה מצבי?
אני יודעת בדיוק מה מצבי, אבל אני חיה בבריאות לצד המצב. ולא נעים לי להגיד לך, אני אדם בריא לגמרי, אדם שחי בבריאות, כי אני דואגת לבריאות שלי. וזה מה שאני אומרת, זה המסר הכי גדול שלי אליכם היום. אז אמרנו, דיברנו על, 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 על בריאות, דיברנו על זה, אגב, אחד הרופאים, אחד הדברים שאיגוד הבריאות העולמי מדבר עליו, שבריאות היא לא רק מצב של אין בו חולי, אלא בריאות היא מצב של רווחה גופנית, נפשית ורוחנית. רוחנית הכוונה זה האנרגיות שלנו, וזה מה שנותן לנו את הכוח. אז על מה אנחנו רוצים לדבר? אנחנו רוצים לדבר קצת, אולי נתחיל לדבר, דיברנו על אוכל, נכון? דיברנו על, אז בואו נדבר קצת על תזונה. אין צורך, אם כבר הבנתם, אין צורך שאני ממש ממש אגיד לכם, תאכלו, אמרתי לכם כבר מה, קוט קף זה וזה, אני גם לא כל כך בעד להרבות במוצרי חלב, אז לא. מה בעצם, אם אנחנו אומרים שבפוקוס שלנו זה בריאות, אז אנחנו נשאל מה בריא לנו. קודם כל נשאל מה נוסיף, לא מה נוריד. בואו נשמח את עצמנו. כל יום להוסיף סלט לארוחה. אבל לא סלט כזה דרדלה, סלט טעים. עם הרבה ירקות, עם הרבה, כמו שאתם ממש תיכנסו לאינטרנט, תלמדו להכין סלטים טעימים, זה כזה כיף, הסלט, אם אתם אוכלים פחממות, אני לא יורדת אליכם עכשיו ואומרת לכם מה לאכול ומה לא, אבל כל פחממה, לא משנה, גם אם היא מלאה, גם אם נחשבת לבריאה, גם אם היא ריקה, שאני לא אתפוס אתכם, אבל נניח אתם מתחבאים ממני ואוכלים פחממות ריקות, הכל, הכל עם סלט, עם ירקות, כי הסלט ירקות מעט את עליית הסוכר. אתם נמצאים בבית, יש לכם הרבה זמן, תפנקו את עצמכם, תיתנו לעצמכם את מה שמגיע לכם. מה מגיע לכם? מגיע לכם לאכול אוכל טבעי. אנחנו התרחקנו מהראשוניות, שכחנו מה זה אוכל טבעי, איך נראה אוכל טבעי. אנחנו התרגלנו לכל אוכל שנוצר בבית חרושת. לפעמים אני מסתכלת עלינו ואני אומרת, נדמה לי שאנחנו אוכלים בונזו כמו כלבים, אני לא חושבת שכלבים צריכים לא לאכול טוב. אנחנו שכחנו, התרחקנו מהטבע שלנו, התרחקנו מאוכל טבעי, ואין פלא שאנחנו כל כך הרבה חולים, או משמינים כמו משוגעים, כמו מטורפים, כי אנחנו לא אשמים, אנחנו לא אשמים. הטירוף הוא לא שלנו, הטירוף הוא של מי שמאכיל אותנו באוכל הזה. אוכל תעשייתי מעובד, הוא אוכל שמכיל ברובו 85% כמויות מטורפות של סוכר, סירופ תירס, יש לו 56 שמות ותחפושות, ומלח נטרן בכמויות מטורפות, שגורמות היום אפילו לילדים להיות עם לחץ דם. כלומר, מה קרה לנו? השתגענו? הגוף שלנו פח זבל? זה שאנחנו עכשיו בבית בבידוד, אנחנו פח זבל? תגידו, הפכנו להיות פח זבל של העולם? אנחנו לא אשמים. אנחנו לא יכולים. אנחנו, הטירוף הזה, הוא משפיע עלינו. אבל איפה הכוחות שדיברתי עליהם מקודם? להתנתק מהרעשים החיצוניים ולהתחבר פנימה לכוחות שלנו. למי הוא בא לבית שלי? מי החליט עליי שאני אוכל זבל? איך אני לא אוכל זבל? לא שאני צריכה להיות מסכנה ולאכול כל יום חסה. קודם כל לאכול אוכל ביתי. הרבה יותר אוכל ביתי. באה הקורונה, אמרה מתוקים שלי, אני נותנת לכם. אתם התלוננתם שאתם עובדים מבוקר עד לילה. קיבלתם חופש. התלוננתם שאתם לא רואים את הילדים שלכם. קיבלתם אותם עד שהם יוצאים לכם מהאוזניים. כי אמרתם שאין לכם זמן, יש לכם זמן. שבו, תכינו אוכל. עכשיו, אוכל טבעי ובריא לא צריך להתקשקש איתו. מי שבא לו לבשל אפשר, אבל זה לא בהכרח יותר בריא. כמה שפחות לבשל אותו, כמה שפחות לאבד אותו. כי גם אוכל טבעי, כשאנחנו יותר מדי מאבדים אותו, הוא לא בהכרח כל כך בריא לנו. ולכן, תשימו לב לאוכל כמה שיותר טבעי. מה זה אוכל טבעי? זה ירקות, זה פירות שאמרנו שזה מאוד בריא לנו גם בתקופה הזאת. אגוזים ושקדים שנותנים לכם את הערכים. אם מדברים על אגוזים ושקדים, שניים, שלושה, אגוזי ברזיל נותנים לכם את כמות הסלניום שאתם צריכים. בכלל שלא נדבר שאפשר מהכל, מגמבה, בגמבה יש המון ויטמין C יותר מאשר בתפוזים. בירקות קורקום, אתם יכולים לקנות שורש קורקומין. לא, אפשר לקחת תוספים, אפשר גם לקחת שורש קורקומין. אפשר לקחת
הרבה דברים שעוזרים לנו ומבריאים אותנו. להוריד את כמות הרעלים, להוריד את כמות האוכל המעובד, את כמות החטיפים. תסתכלו מה אתם אוכלים, מה אתם נותנים לילדים שלכם לאכול. להסתכל כמה ארוחות אתם אוכלים. תשתדלו. אחד, אני ממש נותנת לכם אתגר. לאכול פחות ארוחות. אתם יכולים לאכול ארוחות טובות, אבל פחות ארוחות. כמה שיותר להגדיל את הטווח בין הארוחות, על זה נדבר כבר, אני חושבת, בשיחה אחרת. תעשו את זה, זה כל כך חשוב, אתם תראו שזה יעשה קסמים בכלל בלי להתאמץ. אחד הדברים שאגב דורית לא אמרתי, אבל אני חושבת שאת יודעת כי את מכירה אותי, שאני אוהבת קסמים. אני נורא אוהבת שדברים קורים מעצמם בלי להתאמץ. חוק המאמץ המזערי. אם למשל אוכלים ומשאירים רווח בין הארוחות, ולא אוכלים כל הזמן, אלא רק כאשר נניח אכלתם ארוחת בוקר, אחרי 5-6 שעות מגיע ארוחת צהריים. באמצע תגשימו חלומות. יש לכם זמן, תרוצו, תעשו דברים. אל תשבו ותאכלו כל היום. תאכלו ליד שולחן. תאכלו אכילה מודעת ולא אכילה... אכילה כי אתם מרחמים על עצמכם, אכילה כי אתם לא שולטים כי הגוף שלכם פח זבל, לא, הגוף שלכם לא פח זבל. תחליטו, אמרנו שאיפה שהפוקוס שלנו נמצא, הפוקוס שלי היום שהגוף שלי בית מקדש, רק צדיקים יבואו. הגוף שלי לא פח זבל, אני לא אוכלת את כל הדברים, אני לא יושבת מול הטלוויזיה, אוכלים כלל חדש בבית, אמרנו, אוספים את המשפחה, קובעים כללים חדשים כי הוסיפו לנו עוד ימים לסגר. אוכלים רק סביב שולחן האוכל. אתם רוצים, תקבעו כל יום שולחן אחר. לא אוכלים מול הטלוויזיה, לא מול מחשבים, גם אם אני לבד בבית, מול שולחן אחד. הכללים האלה הם קסם שהם בכלל לא קשורים לכמה אני אוכלת ומה אני אוכלת, מספיק שיש לי כלל כזה. יש דבר שנקרא רעב צודק, זה אגב גם ביטוי של הרמב״ם, אם אתם עושים רווח בין הארוחות, תחשבו חלון, בא לי, אם היה לנו זמן הייתי אומרת לך לשים את השיר של ריטה, תפתח חלון, תפתחו חלונות, תפתחו חלונות, תבררו את הבית, תפתחו חלונות בין ארוחה לארוחה, פתאום בלי להתאמץ בכלל, תרזו. עוד קסם, תפסיקו לאכול 3-4 שעות לפני השינה. פתאום תגידו, איך ירדתי במשקל? כולה פתחתי חלונות, לסתי לאט, אך לא אכלתי בלילה, אז בישלתי והפסקתי לקנות אוכל תעשייתי מעובד. איך פתאום השתנה? וכמובן, כשיושבים לאכול, מה עושים? לפני שאוכלים, לוקחים כמה נשימות ומחייכים. כמו אידיוטים. כי המוח, לא קולט שאנחנו אידיוטים, המוח מאמין לחיוך שלנו. והוא מאמין לזה שאנחנו מחייכים ואנחנו מעלים שמחה, והוא משחרר את כל החומרים שצריכים, הוא מעכל יותר טוב את האוכל. אתם, כדי לסמוך, אתם מתנתקים מהטלוויזיה, מתנתקים מהרדיו, מתנתקים מהחדשות, יושבים ומחייכים. ואם אנחנו נמצאים בזמן קורונה, ואני יכולה עוד כמה מילים רק לתת איזה כמה דברים שחשוב להקפיד היום, כדי לשמור על הבריאות שלנו, ואנחנו כאן לצורך הבריאות, להקפיד על שינה. עכשיו, זה נשמע כזה בנאלי, כולם אומרים, תשנו יותר טוב. שינה היא גם כלי ששווה בריאות, אגב, וגם היא קשורה להורמוני הרעב והסובה. אם אתם לא ישנים יותר טוב, יש הורמון שקוראים לו גרלין, שהוא הורמון שעושה אתכם רעבים. אז אתם נהיים עצבנים ויותר רעבים, ואתם לא אשמים, אתם לא יכולים לשלוט על זה, כי כשההורמון הזה הוא כמו ילד קטן שנשכב בסופר וצורך, תקנו, תביאו לי אוכל, אני רוצה אוכל. אתם אי אפשר להשתלט על זה. מאוד חשוב ללכת, יש לנו גם הורמונים, גם לשינה היא קשורה להורמונים, הורמונים של שינה. תלכו לישון מוקדם ב-10, אל תהפכו את היום ואת הלילה, זה כל כך חשוב, שזה ממש יכול לגרום לחולי, עד כדי כך. עד כדי כך חשוב לישון, ממש אחד הדברים הראשונים, שמומחים בארץ ובעולם, רופאים שאני עוקבת אחריהם, אומרים לאנשים, תלכו לישון מוקדם, תסגרו את הטלוויזיה, תסגרו את המחשב, תסגרו את האורות, שעה לפני זה תעשו מדיטציה, תורידו מתח, תורידו את המתח, זה נושא שבפני עצמו לא הספקנו לדבר עליו רק קצת, כמה המתח פוגע בעיכול, פוגע לנו, מעלה לנו את לחץ הדם, מעלה,
פוגע בבריאות שלנו, אבל ממש, הוא ממש מביא מחלות, כי כל הרגשות שלנו, כל מה שאנחנו מרגישים וכל מה שאנחנו חווים, פוגע לנו פיזית בגוף ומשחרר לנו חומרים שהם גורמים לנו להיות רעבים, להיות לא שבעים, לאכול, אפילו לחולי ממש, יש מחלות שממש יש להם כתובת, לכל רגש כזה יש כתובת. אז דיברנו על לישון, דיברנו על לשמוח, לצאת כמה שיותר לטבע, לא כל כך מרשים לנו היום, אבל כמה שיותר איפה שיש, אם יש לכם אפשרות לבחור, מקום ליד הבית שיש בו יותר טבע, או מקום שיש בו יותר כבישים ורחובות, תבחרו במקום שיש יותר טבע. ממש תלכו לשם, תצאו, כי יש לזה גם, יש מחקרים שמראים, אגב, הכי טוב זה ביער, מי שהיער, או הים, אבל יער ממש. כן, הים. ים בכלל, אבל רק אם הוא נמצא כמה מותר, קילומטר, מהבית, אבל אם אפשר ללכת, יש לכם יער קרוב לבית שלכם, יש לזה ממש, ממש ערך בריאותי. אם אתם בבית, תעשו מסאז' אחד לשני. מסאז' אחד לשני משחרר חומרים, מעבר לרוגע, הוא ממש משחרר חומרים בגוף, הורמונים, שגורמים לכם להיות יותר רגועים. כל הדברים האלה הם ממש כוחות ריפוי, שמרפים את מערכת החיסון, וכמובן, כמובן לעשות ספורט. ודורית, כמה זמן נשאר לנו או שנגמר לנו? נגמר לנו הזמן. נגמר לנו, אז אני אגיד רק משפט אחד. נשים בנות 50, מאוד מאוד חשוב. זה שאלת חיים. שלושה סוגי ספורט. ספורט הוא תרופה של ממש. אחד, ספורט אירובי. אתם יכולות לעשות איזה הליכה, עלייה במדרגות, שהיא גם, עלייה במדרגות גם קשורה למסת השריר. להעלות את מסת השריר, שזה דרך משקולות, דרך גם עלייה במדרגות, דרך תרגילי ידיים, שוקיים, ירחיים וכולי, ממש תבדקו מה זה מתיחות ונשימות. אני חושבת שאם רק חלק מהדברים שאמרתי, אנשים יעשו, ההשמנה הלאומית תרד. שרי, אני כל פעם שאני שומעת אותך, כל פעם מחדש, אני יושבת ומקשיבה, ואני חושבת שכל פעם צריך לשמור את הסרטונים, ולשמוע את זה עוד פעם ועוד פעם, עם סוג של שפיפת מוח, כי אמרת, נתת לנו המון המון אינפורמציה, ומאוד מאוד מאוד מעניין, מאוד מעורר השראה, והאמת היא, תסתכלי בתגובות שאת קיבלת פה, אני לא יודעת אם את יכולה לראות את זה. אני לא יכולה לראות. אני יכולה לראות. את יכולה לראות? אני יכולה לראות? אז תראי כמה החמיאו לך, ובאמת היה... כן, אני שתקפה כל פעם להגיד, מגיע לי, נכון. נכון, אתם יודעות, במיוחד נשים. מגיע לנו, אני רוצה להגיד שאנשים מחזיקות את הקורונה על הכתפיים שלנו. אנחנו אנשים זה הכוח, אנחנו זה הלב והנשמה של המשפחה. גם אם אנחנו נמצאות לבד בבית, של החברים שלנו, של כולם, ממש תאהבו את עצמכם, זה הזמן שלנו עכשיו לאהוב את עצמנו, להגשים חלומות, תעופו על עצמכם. מה זה שאני שומעת אנשים? מה זה הדיכאון הזה? תעופו על עצמכם, תגשימו חלומות. הנה, תשמעו, השבוע הייתי קצת בזה, הלכתי, קניתי חליל. רציתי לנגן לכם, אבל ריחמתי עליכם. חליל בחיי, לי ולא כמה חברות שחשדתי בהן שהן עצובות, קניתי ספר, שלחתי לחברות, אני שולחת לאנשים דברים, תשלחו אחד לשני, תעשו, תעופו על עצמכם. אני, בלי קשר למה שקורה מבחוץ, לכל הדברים שאומרים לנו לעשות וכולי, זה הזמן שלנו. אז מה, אם מישהו הזיז לנו את הגבינה, תודה לאל שנתנו לנו קצת חופש, שנתנו לנו קצת... עוד דברים לעשות, אל תראו רק את הדברים הרעים. ואני רוצה, מי שבאמת, דורית, איך את רוצה, יש איזה, שיש, אני רוצה להזמין נשים למלא שאלון ייעוץ חינמי, שבאפשר יהיה. אני אשאיר בתגובות. אני אשאיר בתגובות, מי שתרצה להתייעץ חינמי, על איזה בעיה ספציפית, יש רשימת בעיות,
תראו, אין לנו בעיות לנו אנשים. לא, לא, אין לנו בעיות. ובאנו לעולם כדי לעבוד על האתגרים, להתפתח ולקבל שיעורים ולבצע אותם. אז קצת טיפים, מותאמים אישית, כדי קצת לעזור לנו יותר, להרגיש יותר טוב ולהיות בריאים יותר. בכלים שהם טבעיים, ויאללה, אני אשאיר לכם בתגובות, ומי שרוצה, תמלא, ונחזור אליה. וכל מי שרוצה יכולה באמת לפנות, לשאול אותי שאלות, אם עלו שאלות, אם עלו מחשבות, אם עלו רעיונות, אם אתם רוצות לתת עוד רעיונות לכל הנושאים שאלינו, אתם מוזמנות לפנות, אחת המשאלות שלי, דורית בהתחלה התחילה, אני רוצה רק לסגור את המעגל, שאני לא נמצאת כאן סתם. באמת, אם אני נראית מחייכת ושמחה, ואני מחייכת ושמחה, אם אתן הייתם יודעות מה אני עברתי, ולמה אני נמצאת כאן, ושאף אחת, ואף אחד אגב, אני חושבת שגם גברים הגיע הזמן שיתעוררו, ויעשו את הדברים, לא יגיע למצבים האלה, לא יגיע למצבים ש... שאמרתי לכם. ולכן תשמרו על הגוף שלנו, יש לנו גוף אחד, ואנחנו צריכים לשמור עליו חזק, בריא, ושמח במשקל מאוזן, כדי שנוכל לחגוג את החיים. כי אני כבר אמרתי לכם, ואתם חייבות להאמין לי, כי אני כבר יותר בוגרת מכם, כי אני כבר מעל גיל 50, גיל 50 רק מתחיל הכיף. אנחנו צריכות לעוף על עצמנו, ואנחנו כוח נשי כזה חזק. אנחנו צריכות להיות בריאות וכיפיות. כיפיות, אנחנו יפות כמו שאנחנו, אבל אנחנו נשמור על עצמנו בריאות. יאללה. תודה דורית, תודה. תודה שרי, היה ממש... עוד דיברנו עלייך, כמה יש לי להגיד עלייך. כמה אדומה והשראה, על הרבה מאוד דברים שאני אמרתי. תודה רבה. תודה רבה דורית. וממש היה כיף. ביי. ביי.